סימן קופנו נעלף סעיף ז. אומר מרן יכול לרוק בו, מותר לאדם אם יש לו צורך לירוק בתוך בית הכנסת, ובלבד שישפשפנו ברגליו. או שיש שם גמי שאם ירוק לתוכו לא יהיה נראה. כלומר, או שהוא ירוק בצורה, יעבדו חמים, בצורה שיכול לשפשף את זה, זה הוא מדבר כמובן ברצפות שהם היו מחול, מאדמה, אז זה לא ניכר. גם היום שיש ריצוף, תלוי קצת בניקיון של בית הכנסת. אצל חלק מהאשכנזים, חסידי חב"ד ועוד, הם נוהגים לירוק באמצע עלינו לשבח, כשהם אומרים הבל וריק, הם יורקים. יורקים, ואחרי זה הם עורכים את זה עם הנעל. ספרדים רואים את זה, כמה פעמים יצא לי לראות אנשים ראו את זה, נראה להם כאילו בר מינן. איך יעלה על הדעת? אבל ככה מנהג שלהם. אז העיקר שזה לא יישאר, וכמובן גם שלא יגרום חלילה לחברו לצער. אומר המשנה ברורה, לירוק בו בלבד שלא בשעת תפילת 18, כדי לסימן צדיק זין, סעיף ב', שאסור לירוק באמצע תפילה, וזה שלא ירוק בפני חברו שימאס בה. למה? כי הוא גורם לו צער, ואדם עתיד ליתן את הדין הזה. הארי היה נזהר מרקיקה. הארי היה נזהר מזה. כאן המשנה ברורה בשער הציון הוא כותב שזה מידת חסידות, אבל זה לא מן הדין. אבל לא, הוא אומר למה אסור? מה הטעם שאסור? שצריך להיות בית הכנסת כמו בביתו. אז הוא אומר, אם בביתו אדם יורק, אז זה יכול גם בבית הכנסת, מה אתה רוצה? זה העיקר הדין. זה הסברה, כן. והחוברה הזה של הארי. כן, בדיוק. עכשיו, אם אדם לא יורק בבית, כמו אנחנו? גם בית הכנסת לא יורק. זה משנה. כן. היום באמת אצלנו הדבר הוא, הספרדים לא ירקו אף פעם בית הכנסת. שישפשפנו ברגליו, ובשבת שאסור לשפשף, הוא מדבר שוב על רצפה לא מרוצפת, שיש בעיה של השבוי היגומות, או של בונה, יעמיד המנעל עליו עד שיתמעך. גמי, או תבן, או וחול. אם זה תבן וחול זה טוב. מה זה הגמי הזה שהיה להם? אז אני לא יודע. כנראה סוג של צמח מסוים שהיו שמים אותו על הרצפה. סעיף ח' טיט, שעל רגליו, ראוי לכנחו קודם שיכנס להתפלל. וראוי שלא יהיה עליו ועל בגדיו שום לכלוך. זאת אומרת, אדם צריך לזכור שהוא הולך להתפלל, הוא עומד לפני מלך. הוא ממילא, ראוי שיבוא נקי, מסודר, מכובד. נוהגים, סעיף ת' אני קורא, נוהגים בהם כבוד לכבדן ולרבצן. לכבדן זה לטטה. לרצף, לרבץ, פירושו של דבר שהיה רצפה מאדמה, לשפוך על זה מים כדי שלא יעלה אבק. נוהגים להדליק בהם נרות לכבדן. אז היום בזמננו, שהכל מרוצף, לא מרבצים, אבל מכבדים, מטטים, או שוטפים, עושים ספונג'ה, כל הדברים האלה צריך להקפיד בבית הכנסת. להדליק בהם נרות, אומר המשנה ברורה סעיף קטן חפזיים, לנהגו להדליק קודם שייכנס אדם להתפלל. שמדברין על בגמרא, המקום שמתפלים בו בעשרה, קדמה שכינה ועתיה. אז ממילא צריך לשים כבר קודם. ועוד שכן היו עושים במקדש, היו עושים הטבת הנרות קודם. קודם לקורבנות ולעבודה. אז לכן גם בבית הכנסת צריך לעשות ככה. בפנמה היה מנהגו של חכם ציון לוי עליו השלום, שהיה שם מנורה מרכזית הנברשת והיה נר תמיד, והיה לו עוד מנורה אחת שהוא מדליק אותה בשני, בחמישי, בשבת, ובימים שלא אומרים בהם תחנון. המנורה מיוחדת. כבדו את השם באורים, להוסיף עוד אור מיוחד לימים מיוחדים. היה מדליק אותה בעצמו, כל פעם זה הלך מדליק. איפה? מה זה על מנהגו של רבנו יעקב? כן. היו כמה כאלה בעבר. צריך שיהיה להם זקן. עליהם השלום. רבנו יעקב פה שהוא מדבר מזה? זה מביא את זה בספר החסידים. זאת אומרת, ראשון. קדמון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
אומר מרן סעיף יהוד, אפילו לאחר שחרבו בתי הכנסת, עדיין אין בקדושתן. חושב שנוהגים בהם כבוד ביישובם, כך נוהגים בחורבנם. חוץ מכיבוד וריבוץ אין מה לעשות. אם עלו בהם עשבים, תולשים אותם, ומניחים אותם במקומה משום עוגמת נפש. למה? הגמרא אומרת שאנשים שיבואו יצטערו. היינו מביא את זה. כדי שיראו העם ותעיר רוחם וישתדלו לבנותם. אז לא מפנים את זה, כדי שיהיה צער. תולשים אותם, למה? כדי שלא ימשיכו לגדול. אבל כן, אבל הניחו אותם שמה כדי שמי שיעבור יחמרו רחמיו על בית הכנסת ויבוא לעשות מעשה. אז בחורבה לא עושים כיבוד ולא ריבוץ. כן. מה כן? שומרים על קדושתם, לא לזלזל בהם, לא לעשות בהם, לא לנהוג בהם קלות ראש. כל מה שאמרנו קודם, עדיין צריך להקפיד על קדושתם. אתה לא יכול לאכול שם, לא יכול לישון שם, לא יכול להגיד, כבר לא בית כנסת, נעשה בו מה שאני רוצה. היום זה כבר בית כנסת, אבל זה רבי יהודה החסיד, זה לא רבי יהודה החסיד של פה, של ספר החסידים. זה חכם אשכנזי, אתם קוראים לו רבי יהודה החסיד. בזמנו היה דילמה גדולה כזאת בגוש קטיף. כשפינו את גוש קטיף לפני 12 שנים, אז היה דילמה גדולה מה לעשות עם בתי הכנסת. הרסו אותם? הרי מדינת ישראל הרסה את הכל, כל הבתים. יהרסו את בית הכנסת, אנחנו הרוס בית הכנסת שלנו. לפנות אותם, זה היה סיפור כנראה מורכב, אולי בלתי ישים, אני לא יודע. לפני כמה שנים היה פה פלונטר מדיני מאוד גדול עם איזה 3-4 בניינים בשטחים באיזה מקום שבגץ הכריח לפנות אותה והממשלה לא רצתה ונתניהו הסתבך ובסוף הוא אמר ננסר את הבתים ונעביר אותם. אז אני אמרתי אם אפשר לנסר אותם, אמרו איזה סיכוי שיעביר אותם, רק הוא מוצא פתרון כזה. בסוף נראה לי לא ניסרו ולא העבירו ולא כלום, אבל אם נסרו אותם אז למה לא ניסרו שם? אז מרדכי אליהו עליו השלום אמר להם, אז כן, הוא היה עוד, גם ממש לפני שהוא נפל. הרב מרדכי, הנפילה שלו הבריאותית הייתה בגלל ההתנתקות. כי הוא לא האמין שתקרה התנתקות. הוא לא האמין. ולא רק שהוא לא האמין, אלא... אמר, היו לא תהיה. כל הזמן אמר, היו לא תהיה. אבל הרבה אנשים סמכו עליו. ובסוף זה... התבדה והוא לקח את זה קשה, זה מה שהפיל אותו. בכל אופן, אז באותו הזמן שהיה דיבורים, אז הוא אמר לצקת בטון בפנים, למלא את כל המבנה בטון, פוצץ אותו באיזה, לא יודע, כל בית כנסת כמה מכיל, 300, 400, 1000 קוב, למלא הכל בטון, לעשות את זה גושי בטון כאלה. לא עשו את זה, הם היה עלויות מטורפות, המדינה ודאי לא הייתה מוכנה לעשות, מתנחלים איך יעשו מסכנים. חכם ציון לוי תפס אותי יום אחד, גמרנו ערבית, אני לא מבין את הרבנים שלכם, אני לא מבין את הרבנים שלכם. אבל מה? מה זה על בתי כנסת? שיהרסו אותם, שיפרקו אותם, לא בביזיון, פרקו אותם, יהרסו אותם. מה תיתנו לערבים לפרק אותם? מה עשו? לא, לא פרקו, שאירו אותם. הרסו את כל המבנים, המדינה הרסה את כל המבנים, חוץ מבתי הכנסת. יום אחרי שמסרו את המפתחות לערבים, באו עם שופלים, הרסו את כל בתי הכנסת. אז אני זוכר שהוא אומר לי, מה ההיגיון? מה ההיגיון? לא תפס את זה. לא תקום פעמה קצרה. מי שהיה נותנים לו לעשות את זה, ליבו היה דוקפור. מה? מי שהיה נותנים לו לעשות את זה, היו צריכים... אז שיבוא, יפרקו את זה בצורה עדינה. אפשר לפרק אותם. תנסר אותם. תנסר אותם, זה יעלה כסף, אבל לפחות לקחת את התקירות. לא כתוב שם על מי זה שהוריד לבבל אבנים ובנה איתו בית הכנסת?
כנסת יואב בן צרויה בחלב גם כן, נבנה מאבנר ארץ ישראל, הרבה מקומות, גם בפנם אנחנו בנינו בית כנסת, יש שם חלקים, אינו חמציון אבי שלח להביא אבנים מארץ, זה אבנים מארץ ישראל. טוב, אומר המשנה בו אסיף קטן חפכת, לאחר שחרבו הבתי כנסיות ובתי מדרשות והטעם דכתיב והשימותי את מקדשכם ולא כתיב ואת מקדשכם אשימם, להורות לנו דקדושים הם, מקדשכם זה כתוב אחרי והשימותי, כלומר למרות שוואשימותי עדיין הם מקדשכם, להורות לנו דקדושים הם אף כשהם שוממים, ואין חילוק בזה בין אם בתי כנסיות שבארץ ישראל בין שבחוץ אל הארץ, אם לא ביתנו דלקמן בסעיף י' א', זאת אומרת אם ייתנו עליהם אז יש הבדל, תכף נראה, אבל בלא ייתנו אותו דבר, מי שהסבים תולשים אותם רוצה לומר מותר לתלוש אותם בבית שניחם במקומם ולא יתלה משם, כדי שיראו העם ותעיר רוחם לפי זה, ואם סתרו בית הכנסת ממקום זה ובנאוהו במקום אחר ואין דעתם לבנות עוד במקום הראשון, אין שייך דין זה, אלא עשו גדר סביבו שלא עברו לזלזל שם, אם הוא במקום שיכולו למכור כנזכר בסימן כאן נגים קרוהו, השתמשו בדמים. קראו אותו. יש קידוש על הארץ הרי? לא. אז למה לגדר? אם לא מוכרים... אבל הקדושה נעדקה, כבר הבית כנסת... אם לא... אם אתה מוכר... הבנתי. אם אתה מוכר, הקדושה עוברת לדמים. לא קיבלת תמורה. אם אתה לא מוכר, אז לא. נראה בסימן קוף נון ג' יש בזה ממש כעין תפיסת דמים בחלק מהדברים הקדושים. סעיף י' א' אומר מה, אם בשעת בניין בית הכנסת ניתנו עליו להשתמש בו, מותר להשתמש בו בחורבנו, אז אי אפשר להשתמש בו גם כשהוא חרב. לא, המשנה ברורה מסביר, מותר להשתמש בו רק בחורבנו. אבל ביישובו לא מענה תנאיה, הנה מרן מסביר מיד. ואפילו בחורבנו לתשמיש מגונה, כגון זריעה וחשבונות של רבים, לא מעניתנה. באמת דברים אומרים בתי כנסיות שבחוץ הארץ, אבל בתי כנסיות שבארץ ישראל לא מענה שום תנאי. טוב, תכף אנחנו נראה תכף אם זה ככה או שתנאי לעשות אותו כבית מדרש כן אפשרי ועוד. אז זה מה שאני אומר, שיש הבדל בין להתנות שזה יהיה בית כנסת שאין בו שום קדושה לבין בית כנסת שאתה תתנה עליו שיהיה בו קדושת בית מדרש, או בית כנסת שאתה תתנה בו שיהיה בו דברים מסוימים שהם לא של צחוק וקלות ראש, תלוי איזה תנאי. לא כל התנאים אפשר, אבל לא כל התנאים אי אפשר. אומר המשנה ברורה, סעיף קטן המדרפים בשעת הבניין, אבל אחר כך לא מענה תנאי כלל, אחרי שבנית את בית הכנסת אתה לא יכול לעשות שום תנאי. ייתנו עליו, משמע דווקא שיתנו בפירוש, אבל מסתם לא אמרינן על תנאים עשויות. לא אומרים פה לב בדין, כמו שאומרים בחפצים. מגן אברהם, זה לא כמסעת בנימין. ואליה רבה מצדד לדינה כמסעת בנימין, שמקל בזה. אומר הצ'ר הציון סיף קטן יוטט, ובאמת, מפשטות דברי הטור, שולחן ארוך ודברי מערי ברב, משמע כמגן אברהם, שלא מוי. וכן משמע מסתימת הרמב״ם, דסתם דין בית הכנסת, לא הזכיתי בחוץ הארץ יש להם דין אחר. אולם באור זרוע מוכח בידי כדת המסעת בנימין, והמגן אברהם לא לפניו אור זרוע, רק מה שהביא הגאות אשרי בשמו. ודין זה אין לו הכרע כל כך. מכל מקום אין כדאי להקל בזה. המגן אברהם כתב לאסור, וכן משהו מכל הפוסקים. וכן אליה רבה לא כתב ליתר ודאי, והניח בצריך עיון. אז הוא אומר, כיוון שכל אלה הסתפקו בדבר הזה, אז לכן אם הוא לא עשה תנאי ממש, לא לסמוך על זה. אם הוא לא עשה תנאי ממש. בחורבנו חזרתי לסעיף קטן למד ג' פירוש אותו תנאי מועיל שלאחר שיחרב יהיה מותר להשתמש בו, אבל כל זמן שקיימת אין תנאי מועיל או יועיל לו. זה מה שמרן מסביר מיד, אבל ביישובו לא מענה תנאי, ודווקא אומר המשנה ברורה לאכילה ושתייה או להיכנס בחמה מפני החמה ובגשמים מפני הגשמים, ויש בזה משום קלות ראש, וכל שכן צחוק ועיתוי לשיחה בטלה. אבל השארת שמישים מה נתנאי, ואין ביור הלכה. אה,
מה? לא הפכת בית כנסת לבית כנסת. תחילת הקדושה שלו. מה, כאילו אם מתפללים בו רק עם הזמנה? מה אתה שואל? כן, הזמנה, מתפללים בו. הזמנה זה מחלוקת. אם אנחנו... שתיים, שלוש, מה? מתפללים בו עשר שנים ולא החליטו שזה בית כנסת. מה זה עכשיו? דבר כזה, מה זאת אומרת? ברגע שהתפללו פעם אחת, נגמר. לפעמים יש אנשים שגרים שכונות חדשות, פתאום מוצאים איזה מחסנון כזה, יאללה, מתחילים להתפלל. בואו, מניין, מניין, שנה, שנתיים, לא מצליחים לבנות הבית כנסת שלהם. עוד, עוד. מה עכשיו המחסן הזה? גמרו, אחרי שמונה שנים יצאו משם, מה זה? הקרמן הזה, דוגמה שאנחנו פה. מה מחרתיים הרב יבנה בעזרת השם בית כנסת? זה, יקחו, ירצו לעשות ממנו מועדונית. מתי הוא הופך לבית כנסת? מתי הוא לא הופך לבית כנסת? תראה, כל זמן שהוא פה, כל זמן שהוא במקומו, זה בעיה. לא יהיה אפשר לשנות. אם אתה תעתיק אותו בקרוונים, אם אתה תעתיק אותו ממקומו, זה באמת שאלה, אבל ברמה עקרונית, על פניו, אם אתה העברת את בית הכנסת, אתה עכשיו מעתיק את הקרוון הזה ממקומו, אז לכאורה זה יהיה כמו... זה יהיה כמו מקום שהוא נחרב, או נחרב או שמכרו אותו. אני לא יכול להעתיק, כמו שמתתי לה דוגמה, שכונות חדשות, תופסים להם איזה מחסן, תקלט, יאללה, מתחילים להתפלל, עד שיבנו. מה נעשה איתו? מי שרוצה להעתיק את זה? פללו שנה, שנתיים, שלוש, חודש, מה זה, לא יודע, יש לזה, מחודש עד, עד כמה שנים טובות. יש לנו בסימן קופון ג' אנחנו נראה מתי אפשר לשנות, מתי אפשר למכור אותו. יש החטינצה שאי אפשר להשתמש בו, רק לא לעשות ממנו דבר שהוא בזוי. אבל הם התפללו בו זמני. תראה בסימן קופון ג' סעיף ח', מרן אומר שם באמצע, בסוף הסעיף, ואם לפי שעה הקדישו, הכל כפי מה שאמרו. זאת אומרת, ברגע שהם רצו להקדיש אותו לזמן, לא, מראש לא לקחו אותו כדבר קבוע, לקחו אותו כדבר זמני, אז יהיה קדוש להם בצורה זמנית. עד מתי? זה יכול לפעמים לקחת שנים, הרב רואה לפעמים... נכון, כל זמן, כל זמן שהוא שנים. זמני, כל זמן שהוא זמני, אז הוא זמני, ברגע שיפנו אותו. רק שלא עשו ממנו בורסקי, או תפילה, או מה שמופיע שם בית הכיסא. אז יוצא שאנשים היום אפילו תפילה אחת התקבצו באיזה, עכשיו קורונה, כל מיני אנשים רצו להם כל מיני פינות, מתפללים, חודש, חודשיים, שלוש, מעכשיו, עכשיו זה אי אפשר לי לעשות את זה בורסקי. אפילו שזה, כי... כן. לא, זמן שם אומר שאם מכרו אותו שבעה טובי העיר, זאת אומרת אם זה נמכר בצורה שהקדושה של המקום פקעה ממנו, אז אפשר לעשות הכל. המשפרים הגדים אומר דווקא אם עשו תנאי כזה בהתחלה. ביור הלכה מסתפק בזה, זה הלכה מסובכת.
אנחנו נראה עוד בעזרת השם בקוף נון ג' נלבן את זה. אני אומר, בשביל להכין את השאלה, היום אנשים הולכים לאיזה פארק, מתפללים. זה שום דבר. לא, זה ודאי שום. פעם אחת תפילה. רוצים באיזה, ליד איזה עץ תפילה. זה לא מתכנסת. מי שמה, יש בזה כל מיני דרגות. עכשיו, יוצאים כמה בניינים, עושה להם תחת לבית. רק אם זה מבנה, מבנה סגור, מסודר. כל השאר זה תפילת ערי, זה לא נקרא. קחו בניין, עשו מבנה, התפללו בו. בתקנסיות של פעם הם לא היו עם תקרה. ודאי שהם עם תקרה, למה אתה אומר דברים? למה? יש תמונות שהם בבגדד, יש להם שם... מה פתאום? כמו יריעות כאלה. מה פתאום הכל היה עם תקרה? זמן הגמרא היה תקרה. זמן הגמרא היה תקרה, אז בבגדד לא היה תקרה. מתפללים כמו בני אדם, מה יושבים הבא? עומדים בגשם, מתפללים. בגשם הם לא יודע, פותרים את זה, אבל... לא, לא. היה להם תקרה בית כנסת לכל דבר. הלאה, סעיף קטן למדי, כגון זריעה, פשוט הוא הדין לכל דברים הנזכרים לקמן בסימן קוף נון ג' סעיף ת' דם תשמיש מגונה ביותר, אז עשו. הוא אומר, וחשבונות של רבים דאף שמילת, יש בזה משום קלות ראש ביותר. ומשמע פרי מגדים, דחשבונות של יחיד בחורבנו, מותר לעשות סתם בתוך בית הכנסת הזה, להיכנס שם לעשות חשבונות. ולזה מועיל תנאי. וברבנו ירוחם משמע דנקת של רבים לרבותה. ואף שהוא צורך רבים, מותר. וכל שכן של יחיד. אז הפוך, הוא הופך את הסברה. הוא אומר של יחיד יותר חמור ומותר בו. זאת אומרת, לפי איך שהפרי מגדים הבינו, שאנחנו מבינים בפשטות מרן, חשבונות של רבים אסור, של יחיד מותר. רבנו ירוחם אומר של רבים מותר, וקל וחומר של... סליחה, של רבים מותר, וקל וחומר של יחיד. סליחה, לא קל וחומר. של רבים אסור וקל וחומר של יחיד שאסור. הפוך. במה דברים אמורים בתי כנסיות שבחוץ על הארץ? אומר המשנה ברורה שאין קדושתן עולמית, שרק כשיבוא הגואל במהרה בימינו תפקע קדושתן. אז כאילו מראש הם נבנו על תנאי. מה שאין כן בתי כנסיות שבארץ ישראל. שבהם לא מענה שום תנאי. לפי דעת המגן אברהם, לי ישים הפיקתן למדלת, גם בארץ ישראל מענה תנאי. שאר תשמישים שאין בהם קלות ראש. אם זה תשמישים שאין בהם קלות ראש, אז אומר לך המגן אברהם, שיועיל תנאי. אז המגן אברהם, המשנה ברורה פוסק כמור. סעיף י"ב. יש להיזהר מלהשתמש בעלייה שעל גבי בית הכנסת תשמיש קבוע של גנאי. אם יש קומה שנייה לבית הכנסת מלמעלה. כגון נשכב שם, ושאר תשמישים, יש להסתפק אם מותר להשתמש שם. צריך להיזהר מזה. ובכל זה דווקא בית כנסת קבוע שנבנה מתחילה לכך, אבל בית שיחדו לאחר שנבנה בית הכנסת, ואז כבר מראש היה לו מותר, אז מותר לשכב עליו, אין בעיה, אפשר לשכב מלמעלה. מה? זה לא נגד האחל. כן, נראה את זה עכשיו משתבוע. תשמיש קבוע, מלשון זה משמע, לשכב שם בדרך מקרה מותר, ובדרך מקרה... ואיך מקרה, לא מקרה שכיבה של גנאי, של תשמיש של גנאי. וזה גם משום סכנה, אנחנו נראה תכף. אנחנו תכף נראה. יש שטז, תראו בבאר היטב, סעיף קטן תזיין. הטז אומר, בילדותי הייתי גר בקהילת קודש קרקה. אתם יודעים איפה זה קרקה? קרקוב. הייתי גר בקהילת קודש קרקוב, למעלה מבית הכנסת, בבית מדרשי, ונענשתי הרבה במיטת בנים, ותליתי בזה. לא עלינו. מתו בניו. אתה זה אומר. אתה זה בילדותי. שהיה אברך. אז בזמנם היו מתים ילדים קטנים, היו הפלות, היו מיטות בעריסה. קראתי על לא זוכר אם זה רבי רפאל קדיר צבן, שהיה רב של נתיבות, או רבי משה מלכה, שהיה רב של פתח תקווה, אחד משניהם. עלי רבי משה מלכה, שאשתו
נפטרו להם 7 ילדים. הפלה גיל שנה, שנה וחצי, חצי שנה, 7 ילדים. וילדו עוד 7. איזה כוח. הדור שלנו, ברוך השם, הרפואה התקדמת, אבל פעם, סבתא שלי, אמא של אמא שלי, אני זוכר שהייתי ילד קטן, סיפרה לי, גם היא נפטר לה בן אחד. והיא, ילד קטן, בן שנתיים, 2.5. חלה, פתאום עלה לו החום, לקחו אותו לבית חולים, אני יודע מה היה להם שם במרוקו, בכפרים שהם גרו שם, לא יודע מה היה שם. סבא שלי לקח אותו, נפטר, לא לקח הרבה זמן. אז הוא חזר הביתה, אמר לה, אסור לך לבכות. מסכנה, איזה ראש אליי, אז לא יודע. הוא היה איש חכם, אבל כנראה במנטליות שלה, מה שהשם רצה, גילה באמת השם, אסור לבכות. צריך להמשיך. לא יודע אם התאבלו או לא התאבלו, לא יודע. הוא מסתבר שכן, אבל לא יודע, לא סיפרה לי מה היה ואיך. אמר לי, שתקתי, לא אמרתי מילה. אמרה לי, אמרה לי, בערב פסח כשהוא היה קטן, הבעיה הייתה עושה בצק למצות, אז הוא היה בא ועיף לקמח, ככה, ילד קטן, שתולל, מה עיף לקמח? אז היא אומרת, לא יודע כמה זמן עבר, הייתי עושה את הבצק לזה, ופתאום התפרצתי בבכי, אומרת לי, כל הצער שלי על הזה יצא לי באותו. עליה שלום. איזה אמונה הייתה להם. איפה אנחנו, איפה אנחנו? איי, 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 איי. איפה אנחנו? פעם אחת, כשהיא נפטרה, הסבתא הזו, אז בשבעה שלה, זה היה בבית של הסבא שלי, עליו השלום, הוא היה חי אז, אז הם יושבים ככה, אומרים דברי תורה כל הזמן, ואנשים יושבות בחדר הפנימי. אז הדודה של אמא שלי, זאת אומרת, אחות שלה, קרא לי. מה אתם כל הזמן אומרים שם דברי תורה לגברים, ואנחנו מה אנשים? אין לנו... אנחנו לא יהודים? שב, תגיד לנו דברי תורה. הייתה תקיפה כזאת, הייתה אוהבת אותי מאוד. הייתי מיד אחרי החתונה, אולי נשוי חצי שנה. טוב, ישבתי, אל תדבר איתה. אז הייתי מרצה בערכים, הייתי ככה כולי... אז סיפרתי להם סיפור שחוץ לארץ, במרוקו, בדורות עברו, איזה אמונה הייתה להם ואיזה צדקות וזה. סיפרתי ש הולכת לטבול במקווה אז, זה היה מים קפואים, קרח. זה לא היה, כמו היום יש לנו מקוואות, סאונה, חמם, הכל יש להם. טבול בקרח. בחורף אנשים היו הולכות טובלות במסירות נפש, אתם יודעים מה זה לטבול בקרח? פתאום העיר עם התרוס, מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מה? יש, תראה את העירת שמיים שלהם. כתוב בשולחן ערוך בשולחן ערוך או אולי, אני לא זוכר אם הרן מביא את זה או שמספרי המקובלים, ומים את זה פוסקים, אולי התז מביא רשך, שאישה יוצאת מהטבילה, שלא תראה בעל חיים תמה. שלא תראה בעל חיים תמה, אם ראתה, תחזור ותטבול. וכן אם ראתה גוי, גם כן. אבל, אם היא ראתה יהודי, או יהודיה, לא צריך. לא צריך. לכן יש בלנית, ברגע שראית את הבלנית, תראה מה שתראה, הכל בסדר. אבל הם היו כל כך צדיקים ותמימים, להם אסור לראות עד הבית. היא אומרת לי, הדודה הזאת, סבתא שלך, סבתא שלך, פעם אחת הלכה למקווה, אני הלכתי איתה, כשאני מספרתי שהלכתי, אם הלכתי איתה, אז היא ראתה אותך, אז נגמר הסיפור.
אני הלכתי איתה, ויצאנו וראתה חתול, וחזרה ויצאנו וראתה עוד פעם. 7 פעמים היא טבלה אותו יום. אומרת לי, ומים קפואים, קרח. תבין, זה... איזה תמימות הייתה לה. איזה יד שמיים. אנחנו לא תופסים את זה בכלל. לפעמים הייתי בא, הייתי בחור ישיבה, לומד, הלכות, בא, כל מיני חוכמות. לא חוכמות, אלא כל מיני דברים שאתה לומד, שזה מותר. זה מותר. אסור. וזה מותר. לא, אסור. לא רוצה לשמוע. אצלנו אומרים שזה אסור. אה? כן? כל דבר אסור. הגיסי, לא כמו ברוך, היה יודע, אבל... אסור. אסור. אני אומר לך. הוא ממש... אולי סיפרתי לך את זה. אחרי שהתחתנתי, לא זוכר כמה זמן, היה לי איזו שאלה. איזה קטן בנידה שהייתי צריך להראות. אז לקחתי את הבגד ובאתי לרב משש. מורי ורבי, אף פעם לא שאלתי אותו לפני כן, כי הייתי בחור, התחתנתי, אמרתי זו הזדמנות. באתי אליו, הוא סכן, אני נדעתי. סתכל. וכן, ככה. מותר, מותר. אחרי זה הלכתי הרב מרדכי אליהו. הרב מרדכי היה כזה... מותר. סתם עניין אותי, אמרתי בוא נקביל. לא שלחתי לשאול אותו כי פיקפקתי או משהו, אבל רציתי ללמוד. אמרתי הרב משש אמר, מותר, מותר, נגמר. אסור לשאול עוד רב, אבל לא, רק בשביל ללמוד. אז אחרי שהייתי לרב משש, הדור הזה... אמרתי לו, מה הרב? כמעט, כמעט חציפות. אמרתי לו, למה חציפות, הרב? אומר לי, במרוקו, קל, נקודה דקה מן הדקה, 5 ו-7, 5 ו-7. אז זאת אומרת, על מה שהבאת על הרב? לא היו באים לשאול. לא היו באים לשאול 5 ו-7. כן, כל דבר מחמירים. אמרתי לו אז להחמיר, אומר לי לא, לא, מה פתאום? אמר לי, מותר, אבל אני לא מתרגל. הכלים ששואלים. כן. והפוך, אצלנו הרגילו אותנו כשלמדנו. בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. נכון. לא להתבייש, לא ל... נכון. אז מצד זה הדורות הטובים, הדורות הקודמים יותר טוב, כאילו, מצד ההנהגה הזאת. זה הנהגה של חוצפה או זה הנהגה שככה צריך לנהוג? תראה, אנחנו צריך לדעת שאי אפשר לומר מה הדרך הנכונה. הצורה שאנחנו מתנהגים היום מתאימה לדור שלנו. יש חוצפה בכל העניינים, אז לפחות שיהיה לנו חוצפה גם בזה. ככה? אתה מבין? כן. אמר לי פעם ראש שיבת ראשית חוכמה, לא הזקן, לא חמשה ביתאי, רב בן ציון, הבן שלו, שהיה בא לפנמה, הוא היה מראה את העדים שלו, לי, היה תמיד בא עם אשתו, יש שאלות בנידה, בא אליי, הפסוק לי. אז ישבנו, אתה מכיר אותו, את הרב בן ציון נתון? למדתי שם. אבל למדת אצלו? לא, למדתי אצל רב שבתאי, שהוא עוד לא היה ראש שלה, הוא היה... אבל הוא היה רם? עשר שיעורים, רם. הוא איש מעניין מאוד. אני אפילו לא עליתו... הוא למד בפונוביץ', הוא שוקנז כזה, אבל יש לו... לא עליתו, כאילו, דיבור, הוא ממש כן. להבין אותו את הסגנון שלו. הוא איש חכם, ומעיין כזה, מעיין אני מתכוון לא דווקא בלימוד, לא, אלא... לא אוהב כל דבר... כן, הוא רוצה לראות כל דבר, לחפש את העומק בו. אז דיברנו יום אחד, ישבנו, שוחחנו שיחה ארוכה. אז הוא אמר לי דבר מאוד מעניין ותפס אותי.
הוא אמר לי, הדור הזה, נקודת התורפה המרכזית שלו, הנקודה שמבליטה אותו הכי הרבה, בכללי, כן? זה החוצפה. חוצפה. הכל, אני שואל, אני מדבר. אני, חוצפה. בדורות קודמים, מדבר, מי אמרים את הראש שלו, לפני אבא שלו, לפני המורה שלו, לפני הגדולים ממנו. היה ילד דבר עם אבא שלו, איך שהוא רוצה, כמעט. הדור של החוצפה, ולא רק, לא רק בן כלפי אביו, אלא בכלל. מנהיגים, צורה בוטה, כבוד. מעיזים לדבר על, לדוד בן גוריון, לומר לו מה שאומרים היום על נתניהו. סתם, היה כבוד, היה כבוד, ראש ממשלה, תכבד. היום אין כזה דבר, הפוך. זה הדמוקרטיה במרכאות והזה, לזלזל בכולם, מדבר עם כולם בגובה העיניים. אין חוכמות. זה הדור. אז הוא אמר לי, הסיבה שהחינוך האשכנזי מצליח, אני חושב ששאלתי אותו, למה הישיבות האשכנזיות מצליחות יותר מהספרדיות? זו הייתה השאלה שלי מאוד. אז הוא אמר, הסיבה שהם מצליחים, כי הם מחנכים לחוצפה. חוצפה. זאת אומרת, לא מחנכים אותך, תהיה חצוף, אבל כן, תעמוד, תגיד מה שאתה חושב, בכל דבר, גם בלימוד. אתה עכשיו לומד, אתה לא מבין את הסברה של רב שמעון, מה פתאום, מה הוא אמר, מה זה? הכל כזה בעזות הקדושה, אבל בחוצפה. ספרדים, חתנים, חושבים פעמיים, לא מדברים, מורידים את הראש, בכל דבר ועניין, אין ביחס לאבותיהם, אין ביחס לרבותיהם, אין ביחס לקדמונים. וזה דבר נכון. מילא אני אומר, אז המציאות בעולם היא מציאות של חוצפה. אז לפחות אנחנו צריכים להשתמש באותה עזות בצדדים החיובים שלו. אני רוצה לומר לי שבדורות הקודמים, המורה הוראה שהמראות לא היו אומרים לתלמידים שלהם לא להתבייש, להראות. מה פתאום? שולחים אותו. מה אתה? תלך מפה. אז איך לומדים? אתה לא צריך ללמוד. מי שבא לו... מי שבא לפניו השאלה, מאיזושהי סיבה, לא יודע מה, הורה. היו מורים, אבל... אבל למה שהוא יבוא, כי אם אומרים לו לא לבוא? בסדר, אתה צודק. אתה צודק שאם אישה הייתה מחכה שהכל יהיה לה לבן, צח כשלג, אז לא באה. אז אין שאלות כמעט. אבל באה, אם כן באה, אישה אחת לא יודע מה, רוצה להיות בהיריון, או לא יודע מה, יש איזשהו צורך, אז הם יפסקו להם. לא שהם לא היו יודעים לפסוק. ואולי, אולי גם, אולי באמת פחות התעסקו בזה. אולי. אתה רואה, דוד המלך אומר, ידיים מלוכלכות בדם, שליה ושפיר, הוא כאילו מרגיש בזה גדלות. תראו מה אני עושה. היום, פוך, זה פויסק. אחד שיודע להחזיק את הדם, שליה ושפיר, זה הגדלות. פעם זה מאוס, מה אתה עושה? צריך לראות את הפרצוף של הרב משש עליו שם כשהבאתי לו את הזה. כמעט התעלף. זה... לכן אני אומר, זה דור אחר. אבל אנחנו נמצאים בדור הזה, אז לא שייך להגיד נינה כמוהם. אנחנו לא יכולים, אם היינו מצליחים לנהוג כמוהם בהכל, טוב, אבל אנחנו לא יכולים לנהוג כמוהם בהכל. אז זה המצב של הדור הזה, אנחנו חיים כך. כי אם אתה תנהג פה בצניעות ובסגירות, אתה תאבד. אתה מבין מה שאני רוצה לומר? אם אתה היום תיקח ילד ותחנך אותו כמו שהוא, כמו שהיו לפני 60 שנה, הוא לא יחזיק מעמד. או שהוא יתפוצץ, או שהוא יוצא לרחוב ולא ידע להתמודד. לכן אנחנו מתאימים את עצמנו למציאות, אין מה לעשות. אז הוא אמר לי משפט יפה, הוא אמר לי שהוא שאל בחורים בישיבה, איך קוראים לך? גדעון לוי. מה אתה קודם, גדעון או לוי? עכשיו שואל אותי שאני אענה? כן. מה אני קודם? מה אתה קודם? מה יותר חשוב לך? הגדעון שבך או הלוי שבך? לוי. לוי? שאתה לוי או שהמשפחה שלך? מה? תמיד בדנ"א של הבן אדם, הוא עצמו, הוא זורם לו בעורקים יותר מהכל.
מה אתה אומר, מאיר? מה אתה, מאיר או הרוש? זה ברור, אבל אחרי הכל, עזוב עכשיו את כל האבות. ברור, אבל אני שואל אתה כלפי עצמך, מה אתה מרגיש? ואתה בא למקום מסוים, אומר לך, מי אתה? אני שייך למשפחה, אני יותר למשפחתיות. אז הוא אמר לי, ואני דווקא חושב שהוא צודק, למרות ששניכם אומרים אחרת. הוא אמר לי, כל בחור ספרדי, תשאל אותו, מה אתה קודם, השם הפרטי או השם משפחה? יגיד לך השם הפרטי. אני. אני ככה, אני ככה, אני ככה, זה המשפחה, אני בונה את עצמי, אני זה. כן. אשכנזי, תשאל אותו, מה אתה? מה אתה? קוראים לו יואל ליבוביץ', מה אתה? יואל או ליבוביץ'? ליבוביץ'. למה? אני אשכנזי. אני שייך כביכול לקבוצה יותר אליטיסטית. אולי, אתה יודע, מה שהרב דיבר איתו... יכול להיות, נכון. השתננו קצת. יכול להיות, אבל על כל פנים המגמה הזאת היא מגמה שהיא די מאפיינת. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב שבו המלחמה שלנו היא לבנות את עצמנו. כל אחד צריך לבנות את עצמו, הוא לא מרגיש שהוא בא עם איזה פור מסוים. יש לו כבר את ההכנה שלו, אתה מבין? אני מרגיש את זה. יש לי גיס. יש לי גיס. אולי בחור היו שואלים אותי, הייתי אומר גדעון. אולי. היום אני כבר מסתכל אחרת, זאת אומרת, של מגיל אחר, אז אני רואה את הדברים הרבה אחרת. כן, אבל זאת אומרת, מה שבעצם אני רוצה לומר, זה שלנו יש הזדמנות מסוימת שהיא הזדמנות פז בדור הזה. בכלל, בסיכום כללי, זה משתנה כמובן מאחד לאחד, אבל בסיכום כללי, הגמרא אומרת, היזהרו בבני העניים שמהם תצא תורה. נכון? היזהרו בבני העניים שמהם תצא תורה. אני אומר, לא חס וחלילה, כי מוסיף על דברי רבותינו, אבל כחלק מזה, היזהרו בבני העניים שמהם יצא הכל. למה? מישהו בן העניים, כלומר שהוא מרגיש שהוא מגיע בלי הכנה, אני ראיתי בפנמה, ראיתי, עיני ראו ולא זר, ילדים שנולדו לבתים שלא היה להם, נתנו להם הזדמנות, לא שהם צריכים להתחיל מאפס, מי שמתחיל מאפס, הם מתחיל מאפס, הוא והמזל שלו, אבל מי שלא התחיל מאפס, נתנו לו הזדמנות, אבל הוא בא מבית שהיה בו חסר, הוא הגיע להישגים כבירים. ולעומת זאת, מי שנולד בבית שהיה לו כפית של זהב בפה, לא שווה, לא מצליחים לעשות כלום. כמעט, לא מצליחים לעשות כלום. למה? סודר. למה אני צריך להתאמץ? אבא שלי. אני רואה את זה על הילדים שלנו. אנחנו התחלנו, ההורים, מה יאכלו? גם המושגים לא היו, זה קפוץ המים, תשחה, תתמודד. אז אתה רוצה להצליח, זה דבר ראשון, והדבר השני, אתה רוצה שהילדים שלי לא יצטרכו לעבור את מה שאני עברתי. נכון? רוצה לתת להם כלים. יכול. בוא, אני אעזור להם. הפוך, אם אתה עוזר להם, אתה מראה להם. וזה כמעט לא ניתן לפתרון. כי אם אתה אומר, אני לא אתן לילד שלי, ויש לך יכולת לתת לו, הבן שלך ברוב המקרים יפרש את זה, אבא שלי לא יודע מה, קמצן, רע, לא אוהב אותי, לא... תתפרש, אחרי 20 שנה הוא יעריך. לא משנה, לא יודע מה הוא יעריך, ולא יודע אם הוא יעריך, גם אם הוא יעריך, אבל איזה צלקות וזה יהיו לו, אני לא יודע. צריך להיות חכם. אה? צריך להיות חכם, צריך לעשות את זה. כן, אבל אני מסופק אם זה עניין של חוכמה, אני מסופק אם זה בכלל ניתן. זה משהו שהוא... הוא כל כך עמוק ומקיף, שצריך להיות 24 שעות סביב זה, אתה לא יכול להיות מוכתב לזה. אך סיפר לנו פעם את הסיפור הזה, שהיה אותו בן עם אבא עשיר. שאמר לו לאסוף כסף? אמר לו לך תעבוד, לא. ואז הוא שרף לו את הכסף כל יום.
עד שפעם אחת הוא כן עבד. נכון, אבל הסיפור הזה הוא יפה, אבל הוא... קשה למעש. מה תעשה כשיש לך בן שאומר לך, לא רוצה. לא רוצה לעבוד, ואל תביא לי. הכל בסדר. הוא יודע שלמות מרעב הוא לא ימות. מה תעשה לו? אתה מבין? בסופו של דבר, הוא ימאס בזה. לא, זה בהכרח. יש כאלה לא מואסים. לא מואס. ולשבת בבית כל היום? לא יודע אם לשבת בבית. לא לשבת בבית, אבל הוא לא מתאמץ. לא רוצה להתאמץ. הכל בסדר. אין לי מה... מה צריך? די לי בקו החרובים. תביני שיוצא מן הכלל. אין טיפול לכולם, אבל בנורמה, מה שאתה רוצה צריך לעשות... לא, אבל אני מסכים איתך. אבל מה שאני רוצה לומר, זה שבני עניים, שחז"ל אמרו, זה לא סתם, זה יש להם רעב, לא רק שיש להם מוטיבציה, יש להם רעב פנימי קודם למוטיבציה. שיש להם חסר שמרגישים שהם רוצים לכבוש אותו. זה לא מה, אין לו את החסר. אם אין לו את החסר, מה עדיף? שיהיה לו את החסר, אולי לא? לא יודע. לא יודע להגיד. מה שברור זה שבתורה זה אותו דבר. צריך... לכן אני אומר שלספרדים בדור הזה יש פוטנציאל הצלחה הרבה יותר גבוה משל אשכנזים. קשה יותר לנהות את זה כי... בתורה, ליצור רעב בתורה. הרבה יותר קשה נכון. מליצור רעב נכון. ביומיום. נכון. אני אומר, למה אני חושב שהספרדים יש להם פוטנציאל יותר גבוה? ואנחנו בסוף, כלומר, לפי דעתי זה השנים האחרונות, עוד זה התהפך כי... כי היום עדיין הספרדים צריכים להוכיח את עצמם. אשכנזים, אני התקבלתי כי אני אשכנזי. ספרדי, אני ספרדי והתקבלתי. אתה מבין? אז הוא צריך להוכיח את עצמו, אז הוא דורש מעצמו יותר. הדרישה הזאת היא נותנת הרבה. בוא נגמור את הסעיף. סעיף קטן למטה, תומר משנה ברורה. תשמיש קבוע של גנאי, מלשון זה משמע די לשכב שם בדרך מקרה מותר. זה בדרך מקרה לא מקרה שכיבה של תשמיש גנאי. יש להסתפק אם מותר להשתמש בשאר תשמישים, אם לדמותו לעליות העזרה דלא נתקדשו, או כיוון שבית הכנסת בית המדרש נקרא מקדש מעט יש לדמותו לעליות היכל, דקיים עליהם נתקדשו בקדושת היכל, ולפי מה שכתב בשערי תשובה, בשם תשובת פאר הדור זה שוט של הרמב״ם, יש להקל, חוץ ממקום שעל גבי היכל, רוצה לומר, הארון, ששם מונח הספר תורה, שם יש להיזהר שלא להשתמש שם, כן, אז מעל היכל. אבל בית שאחדו אמרנו, לאחר שנבנה בית הכנסת, מותר. למה? מכיוון שהוא התחיל כבית. ונראה דכל שכן בשעה שנבנה בית הכנסת, נבנה בית דירה למעלה ממנו, מראש בנו ככה, שר ילדו שם. וזה ודאי לא הוקדש כלל למעלה. ומכל מקום להשתמש שם תשמיש שהוא מגונה מאוד כתינוף וכיוצא בזה, נראה דבכל גב נעשו. ועל כן אין לעשות כלל בית הכנסת אם יש בהדירה שלמעלה ממנו דבר מגונה כזה תורי זר ואין שם שכתב שנענש בזה הרבה זה מה שאמרתי לכם על מיטת הבנים בר מינן ומה שמנהג העולם בעיירות שסוחרים בתי כנסיות לזמן אתה רואה? בבתים תחתיים ולמעלה מן בית דירה שמצוי שם תינוקות ודבר מאוס אפשר משום שהוא לזמן ככה ישינה לזה אומר השער הציון אבדל לפי טעמת אז דבר זה שאינו מניח התפילה לעלות למעלה אתה זאת אומרת שזה מפריע, מעכב את התפילה, שייך גם בזה, אבל באמת עיקר סברתו אינה מוכחת כלל. ומה שהביא סמך לזה מסימן הוא נש לחלק. הוא רוצה לומר עניין רוחני כזה. תפילה עוברת דרך שם. טוב, שדה בועה לא התחבר לזה. השכב עליו, מכל מקום שומר נפשו ירחק מהם, שלא לעשות את זה. ובפרט, במקום שהוא נגד ההיכל. למה? על יסוד דברי תשובת הרמב״ם. כיוון שהמקום מעל ההיכל צריך להיזהר זהירות יתרה, אז צריך להקפיד שם. עושים אותו, שמים וילונות, שמים מודים דרבנן, בריך שמד, הכל וזה. כל השבוע הזה זה מועדון. זמני. אין לו קדושת בית כנסת. לא קידשו אותו לקדושת בית כנסת. זה זמני. זה מה שנקרא, לא נתקדש בקדושת בית כנסת. אני יודע. בתי ספר פעם היו עושים. הולכים איזה כיתה קטנה, שמים בפנים את הציוד, כל שבת מוצאים את כל המרוקאית, כל המנגיעות של מרוקאית, הבאתי ביחד. בית ספר שם ברמות. האמת, נכון. טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.
אז גמרנו סימן קוף נון א', סייעתא דשמיא.